ככה? כן. תן לי אותם עוד פעם כי... אין בעיה. זה מימין, זה ממש 90 ימין לי. לא, אני רואה, אני מזוהה כבר. סבבה. נשים אותם בזווית, איפה שיש את ההקדידה, ממש בסמודים. כן, כן, זה פה. אני רק רוצה לצלם. חושב על עוד משהו? טוב, זה נשמע לי הוגן והגון. להב, נחזוק 4 בצפון. נחזוק 4 בצפון, תהיה פעילות ללא חריגים, חוזרים לנחיתה להמשך כוננות. קיבלתי גל, תודה. ים מסוק 3. מסוק עבור? אנחנו ממש בעד לשלוח ניידת למיקום שהעברתי לך. אנחנו קורזים, ההתקלות עדיין נמשכת, לא נראה שהם שומעים לנו.